בשם השם אלוהי ישראל. מוזיקאי עומד מאחורי אתר אהבה 528, יש לו תואר במדעי ההתנהגות והוא עדיין לא יודע להתנהג, רבותיי שהגנות. מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, ומעל ראשי, ומעל ראשי, ומעל ראשי. שכינתך. וואו. וואו. זה מדהים. ישראל, כל הדתות תופסות ממנה. הנצרות והאסלאם יצאו מישראל, מהיהדות. יש תקשורים מעולם הניו אייג' שאומרים, לאן שתלך ישראל ילך העולם. מבחוץ אומרים את זה עלינו. בעולם הקונספירציות, ישראל היא חלק חשוב, והיהדות והתורה. מדהים, מדהים. אנחנו יודעים שאנחנו בישראל ואנחנו יהודים ואנחנו לפעמים נהנים מהמעמד הזה. אבל זה בא עם אחריות. לי קוראים שי, ואני קודם כל רוצה להגיד תודה. קודם כל תודה לכם שבלעתם את הגלולה האדומה. תנו לעצמכם מחיאות כפיים. וגם המון תודה לפרדוקס לוסט. לאנדרי, לאדם, לאלגיס ועדי. ותכלס, אפילו לעדי, יש ביצים. לעשות כזה דבר, צריך ביצים, צריך חזון, צריך לדעת שזה מה שצריך לעשות. בגלל זה הם ארגנו כזה אירוע, כי זה מה שצריך לעשות, להיפגש. לצאת מהפייסבוק, כמו שאנדרי אמר, שאחלה, נוח לנו, זה הקומפורט זון, לצאת משם ולהיפגש. אני לא מרצה, אני הולך לספר לכם סיפור. ותיקחו אותו כסיפור, תיקחו אותו כדעה שלי על מה שקורה. לפני כ7 שנים, אשתי נהרגה, זיכרונה לברכה. קראו לה ג'יין. וזה טראומה, זה קשה, זה כואב. בתקופה שאחרי המוות שלה, כמה שבועות, זה לא בדיוק נכון להגיד חוויתי, אבל משהו אצלי השתנה מהותית. שי שהכרתי עם האישיות, עם האופי, נעלם, התפייד, נשר, לא יודע איך להגיד את זה, נעלם. ונשאר משהו שהוא תמיד כאן. והבנתי את זה אז, זה תמיד כאן, זה לא חדש. משהו מתחת כל מה שאנחנו עושים, חושבים, חולמים, מדמיינים, רוצים, מרגישים, מתחת לכל זה, יש כאן משהו, כוח, אנרגיה, שתמיד כאן, ובזכות זה הכל קיים. תמיד, תמיד, ללא שינוי. וזה אהבה. וגיליתי את זה, או זה התגלה לי, וזה עלה לי. בדרך כלל דברים כאלה עולים, לא בכסף. וזה היה, אני אקרא לזה, ההתעוררות הראשונה שלי. לא מאחל לאף אחד, אבל כולנו באותה סירה. לפני כ4 שנים הייתי בהודו. במשך הרבה שנים הייתי בהודו. לפני 4 שנים בערך הייתי בחוף הים, בגוקרנה, וזה היה אוף סיזן, ופגשתי שם איזה בחור בריטי. והתחלנו לדבר, ואמרתי לו בוא לקפה, ושתינו קפה. ותוך כדי שיחה הוא אומר לי, יש בסיס על הירח ומושבה על מאדים. וואלה. עכשיו, לא סתם וואלה. לילה לפני קראתי ספר ריגול משנות ה-70.
CIA, KGB, בולשיט. היה כתוב בספר, יש בסיס על הירח ומושבה על מאדים. וכמה שעות אחרי בא בן אדם ב-2008 ואומר לי, יש בסיס על הירח ומושבה על מאדים, ואני אומר לו, תגיד, קראת את הספר הזה? הוא אומר, לא, אבל זה ידוע. אני אומר לו, מה ידוע? הוא אומר, כן, זה ידוע, עזוב, אתה רוצה, לך תחקור על זה. טוב, המשכנו לדבר, הוא הלך, נכנסתי ללפטופ שלי, חיברתי הרד דיסק, שבמקרה הגיע אליי מאיזה חברה, שאמרה לי, תצרוב לי כמה סרטים, היו שם סרטים חדשים. אמרתי, סבבה, נכנסתי להרד דיסק, הייתה שם רשימה של הוליווד, בוליווד, אקשן, דרמה, קומדי, דוקיומנטרי, כל מיני רשימה. לחצתי סתם על דוקיומנטריז, בחיים שלי לא אהבתי לראות דוקיומנטריז, זה לא עניין אותי, סתם לחצתי. עוד רשימה, פק, פק, התחילה לנגן הרצאה. תוך כמה דקות לתוך ההרצאה, המרצה אומר, בסיס על הירח ומושבה על מאדים. ואני, what the fuck? כאילו, המוח שלי זה כמו איזה משפט זן, אני לא יודע איך לתאר את זה, אבל היה כזה פאו וואו וואו וואו. משהו התיישר. קיבלתי את אותה פיסת מידע. לא אמרו לי, אמא שלך בטלפון וחברה שלך בים. אמרו לי, יש בסיס על הירח ומושבה על מאדים. זה לא מידע כזה. וראיתי את ההרצאה. אני כבר שם. והרצאה מדהימה. מ-2006 אגב, זו אותה פיסת מידע משלושה מקורות, משלושה זמנים שונים. ראיתי את ההרצאה וכעסתי ובכיתי וצחקתי ואהבתי ונהניתי ושנאתי ווואו, עברתי שם בשעתיים או 3 שעות האלה מסע. והלכתי לאינטרנט וכתבתי Base on the Moon, Colony on Mars. עשרות אלפי תוצאות. אמרתי עוד פעם, what the fuck? מה זה? עכשיו, באמת הייתי בור. אני עדיין קצת, כולנו קצת לומדים כל יום, אבל זה היה פשוט מרתק לראות את כל התוצאות האלה על כזאת פיסת מידע, מה זה הזויה? והתחלתי לחקור. תוך כדי מחקר, מה זה מחקר? התחלתי לראות סרטונים, קראתי מאמרים, וקלטתי שהחשיבה שלי משתפרת. כאילו, אני גם פתאום הייתי מסוגל להקשיב להרצאה, לקרוא באותו זמן מאמר, וכאן אני כותב לי מידע, אני מצליב ממה שאני שומע וממה שאני קורא, 2 נושאים שונים. ואני פשוט התחלתי לכתוב על דף, וקלטתי שמשהו כאן עובר שדרוג. רק מעצם זה שאני חוקר את המידע ההזוי הזה. המשכתי בחקירה הזאת, וראיתי שמשהו במשתנה. זה לא, מישהו פה הזכיר את זה, אני לא זוכר, אבל זה לא עושה טוב. המידע הזה בהתחלה לא עושה טוב. פרנויה, זה מלחיץ, זה מפחיד, זה עושים לי, זה מעורר בי כעס, וואו, ומשהו בי השתנה. ומסביב אמרו לי, שי, עזוב אותך, תראה מה זה עושה לך. אמרתי, כן, אבל זה לא יישאר ככה לנצח, זה יעבור. והרגשתי משהו באינטואיציה או בחוש, שמה שאני עושה עכשיו זה, מה זה טוב? אפילו שאני לא מרגיש טוב, אבל אני יודע שזה טוב, אני אצלח דרך זה. זה ישתנה, והמשכתי. גיליתי אני עכשיו פשוט אעבור על הרבה נושאים, רשימה כזאת, אוקיי? לא ניכנס לכל נושא. מראש אני מתנצל. גיליתי שולטים ומרעילים לנו את המים בצורה כזאת שגם משפיעה לנו על התודעה. שולטים, מהנדסים, מרססים, מקלקלים את המזון שלנו. משנים את החינוך בשביל שיהיה נוח לשלוט בנו. שינו את הסולם המוזיקלי כדי שיהיה קל להפנט אותנו באמצעות מוזיקה. שולטים באמצעי המדיה. כל תקשורת ההמונים נשלטת, נקודה, על ידי בעלי אינטרסים. קל לנו להבין את זה, כמובן. שולטים על טכנולוגיות, מסתירים מאיתנו טכנולוגיות שקיימות פה המון שנים. אולי 1000 שנים, אולי 100 שנה, זה לא משנה. מסתירים אותם מאיתנו, וזה טכנולוגיות לאנרגיה חופשית, לתעופה. טכנולוגיות ישימות בחיים שלנו, ומסתירים אותם מאיתנו. מהנדסים לנו מלחמות, מהנדסים לנו משברים כלכליים,
מהנדסים לנו אסונות טבע. יש טכנולוגיות היום ליצור רעידת אדמה. נכון? יש היום את הטכנולוגיות האלה בידי אדם. ליצור רעידות אדמה, לגרום להר געש להתפרץ. עושים את זה. גיליתי שמוחקים תרבויות. האבוריג'ינל, נתנו להם אלכוהול. האינדיאנים האמריקאים, נתנו להם אלכוהול. אפריקה, תראו מה קורה שם. סליחה על המילה, מזיינים אותם. וואו, מה עושים להם? מי יודע, יש טיבט? יש המון דוגמאות. מוחקים תרבויות עם ידע עתיק. מוחקים דתות עכשיו, קצת מנסים לטשטש את הדתות, וזה קשור לעולם החדש שאנחנו הולכים אליו, ולדת עולמית חדשה. מוחקים היסטוריות של עמים. מי עושה את זה? כל מיני קבוצות, וגם זה היה עוד יותר הזוי. כאילו, אני עכשיו מספר אחרי כמה שנים שאני בתוך זה, ובטח גם חלקכם, אני מניח ומקווה, אבל בהתחלה זה לא היה כיף, זה לא היה קל. ממש לא. גיליתי שיש קבוצות שעושות את זה. אבל גיליתי שאין להם ברירה. למה אין להם ברירה? אם הן רוצות ליישם איזושהי אג'נדה, הם חייבים להחליש אותנו. אין להם ברירה. אם הם רוצים להחליש אותנו, הם חייבים להשתמש בכל הכלים והכלי נשק האלה. למה? מישהו יודע למה? שליטה. כי בתכלס אין עלינו, אנחנו תותחים. כל הכבוד. אנחנו, האדם, אוקיי? אנחנו מדהימים. אנחנו פשוט שכחנו, או השכיחו מאיתנו, או whatever. אבל אנחנו יצור מדהים. אנחנו אורגנים עם כימיה, כן? אבל מבוססי חשמל. מבוססי מים. אנחנו מחשב מבוסס מים. במוח יש לנו 90% מים, בגוף כמעט 80%. כל תקשורת אפשרית עכשיו בינינו היא בזכות מים, בזכות מבנים גיאומטריים שמים זוכרים. אנחנו מחשב מבוסס מים, עם הילה, עם אנרגיה. שנייה. אנחנו בעצם נשמה ובאנו פה לטיול, אולי לתיקון, אולי לא יודע, לעבוד במשהו. אבל אנחנו הרבה יותר ממה שרוצים שנאמין שאנחנו גוף, ואנחנו צריכים לעבוד ולפרנס ולאכול. רובוט. אנחנו לא רובוט, אנחנו בן אדם. יש לנו יכולת טלפתיה שאנחנו רק צריכים להאמין ולהתחיל להתנסות בה. אנחנו מסוגלים לתקשר עם בעלי חיים ועם צמחים. כל מה שאפשרי בדמיון שלנו קיים. או היה קיים או יהיה קיים, זה לא משנה. קיים. כל מה שאי פעם יצא מהדמיון של האדם בכל נקודה בהיסטוריה, קיים. זה לא בא מאין, זה בא מזה שהוא קיים. אנחנו מסוגלים להמציא המצאות מדהימות. אנחנו כולנו גאונים במשהו. אנחנו מלחינים וכותבים מוזיקה מדהימה. יש לנו כבר קודים, או מפתחות, או לא יודע איך לקרוא לזה, אבל לתוך הגיאומטריה והמתמטיקה של הקיום, סודות כאן של איך להביא אנרגיה מהוואקום ולנצל אותה לטובתנו, וללמוד גם להחזיר. יש לנו את היכולת הזאת, והסתירו אותה מאיתנו, כן? אבל היא קיימת. אנחנו עצמאיים, חופשיים, נועזים במחשבה ובמעשים. צללנו למקום הכי נמוך וטיפסנו על ההר הכי גבוה. יש לנו יכולות ריפוי מדהימות. מדהימות. הפוטנציאל שלנו בכל תחום הוא רק בהתחלה שלו. כל היקום הזה עשוי מתדרים, ואנחנו חלק מזה. כל צליל שנכנס אלינו משפיע עלינו, מסדר לנו את החומר בצורה שונה. אנחנו, ולא סתם אני מדגיש את זה, כי זה חשוב, אנחנו באמת אנשים מדהימים. מדהימים. זה יכול להיות העני הנכה בהודו, וזה יכול להיות פאקינג רוקפלר, זה לא משנה. בני אדם הם יצור מדהים.
המחקר הזה גרם לי לשנות דברים בחיים שלי. התחלתי ליישם את מה שלמדתי. אני היום, סתם ככה לדוגמה, שותה מי כסף, שותה מי זהב, אוכל הרבה ירוק ושותה הרבה ירוק. אני שותה מים ממעיין, אני לא צורך תקשורת המונית, או ממש כמעט ולא, ואני מאזין למוזיקה שאני בוחר ספציפית, לא למה שנותנים לי. כשבאתי לישראל, מאוד עניין אותי, הרבה שנים לא הייתי פה, ובאתי לישראל לשבועיים ולהמשיך הלאה לחול. לא הייתי פה 12 שנה, ולא עניין אותי במשך הרבה שנים מה קורה פה, אבל ידעתי שלישראל יש איזה תפקיד חשוב, ולנו פה יש איזה תפקיד חשוב. מעבר להתנער וליצור אצלנו את החופש, או לקחת אחריות על עצמי או למשפחה, יש לנו כנראה, אולי, אני משאיר את זה פתוח, איזושהי אחריות עולמית. ואפילו לא אנחנו אומרים את זה עלינו, אדרבה. כשבאתי לישראל, מאוד עניין אותי לדעת מה קורה כאן עם קונספירציות וכל המידע וטטטה שגיליתי בחודשים לפני בהודו. ויצא כבדרך מקרה שפגשתי את עמית, תרים יד. זה עמית, השותף באהבה 528, מעלים את התדר. פשוט נפגשנו והתחלנו עשייה מדהימה, פשוט וואו. אני בשנים האחרונות עשיתי דברים שבחיים שלי לא חשבתי או חלמתי או רציתי לעשות. זה פשוט קרה. אגב, לא מזמן הקמנו את העמותה ערוגה לכל ילד, שהיא בעצם חלק מהפתרון. חלק מהפתרון. זה לא הפתרון, אבל זה בהחלט חלק רציני מהפתרון, להחזיר את הכוח שלנו על האוכל. זה ללמד ילדים שאפונה לא גדלה בשקית של סנפרוסט, או בקופסת שימורים. היא גדלה באדמה. ולתת לילדים לזרוע זרעים רגילים, אני לא אגיד אפילו אורגניים, כי הם לא, הם פשוט זרעים רגילים ולא מהונדסים גנטית או רשומים על פטנט. זה עמותה מדהימה, והיא פשוט קמה מתוך המחקר שלי ושל עמית, ועמית עכשיו לוקח אותה קדימה, ואני מזמין מי שיכול, רוצה. יש כאן פנקס תרומות לעמותה הזאת, ואתם מוזמנים לתרום. אז אני ועמית בעצם התחלנו, פתחנו את אתר אהבה 528 והתחלנו להפיץ מידע, והתחלנו לעשות סדנאות והרצאות, והוצאנו ותרגמנו, ושלחנו בתקופת שפעת החזירים פוסטרים גדולים מקריית שמונה עד אילת, שאנשים הסכימו לתלות. זה היה ממש עבודת קרקע רצינית, לא בפייסבוק ולא באתר, אלא זה היה פשוט לתלות בכל תחנת אוטובוס או בשלטים שהעירייה מרשה, לתלות שלטים. וזה עבד. זה עבד. אמנם היה בזה את האלמנט של הפחד. מה לעשות? ככה משתמשים בפחד נגדנו. עובדים איתנו על צ'קרות נמוכות, על צ'קרה ראשונה, שנייה, שלישית. survival, סקס, פחד. ואני ועמית ככה לקחנו החלטה ואמרנו, יאללה, בוא, עושים את זה. ופשוט נכנסנו לאיזה דרייב מטורף של עשייה. וטוב שכך. אני רק אגיד שאני מעולם, באמת, אני מדגיש את זה שוב, אני לא הייתי בסרט הזה. זה הכל עבורי גם חדש. ובכל זאת, זה לא נשאר רק בסרטון, בלראות סרטונים או לכתוב על זה תגובות, אלא זה עבר לפסים מעשיים. רק עוד פעם להזכיר, אני חוסך הרבה כסף בדלק. וזה דבר שאני מניח שלאף אחד פה אין. וזה אפשרי, זה קיים. אוקיי, זה עולה קצת כסף, מה לא עולה כסף? אבל זה אפשרי, וכל אחד יכול להשיג כזאת מערכת. וזה תלוי רק בנו, אם מספיק אנשים יעשו את זה, אין ברירה. אז זה יהיה. וזה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו, שלקחת אחריות ולהתחיל ללמוד על הדברים החשובים. עכשיו, כשאני אומר שאני שותה זהב וכסף וירוק, זה לא לבריאות, זה גם לבריאות, ברור שזה בריא. אבל זה לכאן, אני לא מוכן שיתעסקו לי בתודעה, אני לא מוכן להיות מה שהייתי במשך, כמה זה, 36 שנים, עד שהתחלתי את המחקר הזה. אני לא מוכן יותר לזה, ואני, בתור ישות עצמאית, אומר, וואו, עד פה. כמו שניאו, הוא אומר, סטופ לכדורים, חלאס, הבנתי את המשחק שלכם, לא משחק, פוס. וכל אחד יכול לעשות את זה. איך בדיוק כל אחד ימצא בדרך שלו, כי אנחנו כל כך ייחודיים. אנחנו לא עדר.
מנסים לעשות אותנו עדר, אבל אנחנו לא. כל אחד כאן ייחודי והוא גאון באיזשהו תחום. כל אחד. בין אם זה כתיבה, מוזיקה, whatever. כל אחד גאון במשהו. כמובן שבקיץ האחרון התחילה המחאה, ווואו, מדהים. מדהים. מי היה פה בהפגנות? לא, יש כאלה שלא היו? וואלה, אמיצים. אני לא רק שהייתי בהפגנות, גם סיירתי בין מעלים. תקשיבו, זה באמת היה משהו מדהים. עבר כאן איזה גל כזה, שכולם פתאום התחילו להתעורר, וזה היה מאוד חזק. זה עדיין מאוד חזק, זה נמצא כאן, אבל יורד גשם וזה. ועם כל ההתלהבות וזה שהתדר עולה, משהו אמר לי, משהו הרגיש לי חמוץ כאן, משהו לא עבר, משהו, הטלתי בזה ספק. סינתטי. ואז בעצם דרך גם חומרים שכמובן קונספיל העלו ואמת אחרת ועוד דברים ברשת, די בבירור אפשר לומר שיש אינטרסים מחוץ לישראל שמנסים להניע כאן מהפכה. לאותם אינטרסים יש כאן גם גיס חמישי בתוך ישראל על מנת להניע כאן מהפכה. והרעיון הוא, ואני מזמין כל אחד ואחד מכם ללכת הביתה היום בסוף הערב או מחר, מוצאי שבת, לא יודע. תכנסו לגוגל ותכתבו בעברית, אג'נדה 21. עוד פעם, אג'נדה 21. תראו את התוצאות. אתם תראו שם עיריית רעננה, אם אני זוכר טוב, עיריית ראשון לציון, עיריית אשקלון. מה זה אג'נדה 21 ולמה עיריות ורשויות מקומיות מתחילות להופיע בחיפוש בגוגל בקשר לאג'נדה 21? מה זה? אג'נדה 21 נקרא לה כרגע השיטה או היישום של סדר עולמי חדש, אדם חדש. אוקיי? זה הדרך בה יישמו את זה. וכן, זה קורה למשהו, לשינוי טוב, אקולוגי, לשמור על כדור הארץ. אבל מתחת או בין המילים מסתתרים עוד כמה מסרים. אני קטונתי מלדבר על זה, ובכל זאת אני אומר כמה דברים. כי כולם פה כבר לקחו את הגלולה האדומה. אג'נדה 21 רוצה. לדלל את האוכלוסייה. לא סוד, למי שכבר מכיר את העניין. רוצה לחנך אותנו מחדש. ורוצה לבטל את הרכוש הפרטי. כמו מה זה נשמע? קומוניזם. כן, די קרוב. כן. עכשיו, הם לא יגידו, אג'נדה 21 שווה קומוניזם. לא, זה אני אומר. לי מותר. זה רק דעה, תזכרו, אני רק אספר סיפור, זה לא הרצאה, אני לא מוכיח כלום. סבבה? ואת כל זה אפשר לבדוק ולחקור ולהגיע לאיזה מסקנה. ברור. וזה באמת נעשה בדרכים יפות, מתוחכמות, כי באמת צריך לשמור על כדור הארץ, רבה, כולנו רוצים לשמור על כדור הארץ. אבל האם אנחנו רוצים להחליף את אלוהים כערך עליון, נגיד, או התבונה האלוהית, או הבריאה המדהימה הזאת, והתבונה שגרמה לכל זה להיברא? האם אנחנו רוצים להחליף את זה בכדור הארץ או אלוהים? אז מצד אחד, אלעד הזכיר קודם, ויש על זה גם מסמכים, פשוט הוא לא עשה מצגת, שקר ההתחממות הגלובלית, למי שקצת קרא או שמע על זה, אני בכוונה אומר, זה שקר של התחממות גלובלית. תראו מה קורה באירופה, אגב. גם פה בחוץ, אבל נגיד באירופה. אם כבר משהו קורה, כדור הארץ מתקרר, אבל אני בכלל לא מתווכח על זה. זה שקר. התחממות הגלובלית זה שקר. על מנת לרתום אותנו כעדר למטרה. מטרה שכולנו רוצים בה. גם בתקשורת אומרים שזה שקר, חלק מהאנשים. התקשורת... חכה אותנו עכשיו. שנייה, אם כבר זה, אז אני אגיד על זה. לפני כמה ימים הייתה תוכנית על מים. מישהו ראה אותה? יופי. דיברו שם על בקבוקי המים ואיך עובדים עלינו וזה. איזה יופי התקשורת חושפת את הדברים האלה, נכון?
אבל אף אחד לא דיבר שם על פלואוריד. התקשורת, כמו הרבה גורמים, חושפים טפח, מסתירים טפחיים. ככה הם עובדים. אל תפתחו בה. פשוט סגרו את הטלוויזיה, תמכרו אותה. באמת, אני אומר, נותנים לי יד אחד ולוקחים שתי ידיים. יפה. אתה רוצה להזיק למישהו אחר למכור את הטלוויזיה? בלי טלוויזיה, בלי רדיו, ועזבו את העיתונים. יש אמת אחרת. עזבו את הפאקינג עיתונים והתקשורת המונים. ודוקטור אבני יגיד את אותו דבר, אני מניח, לפחות בהקשר של הבריאות. אז מוכרים לנו כאן משהו בעטיפה יפה, אבל אנחנו צריכים באמת להיות חדי הבחנה ולראות מה הם כותבים שם בין השורות. רק לך תדע, מי עכשיו לקרוא את כל זה באנגלית והכל בשפה של עורכי דין וזה, מה זה לא בא לי? עזוב אותך, הכי טוב, תן לי תקציר. אוקיי? אז כנסו ליוטיוב ולכל מיני אתרים ותראו תקצירים של אנשים שמדברים על אג'נדה 21, אבל לא מטעם האום, אלא מטעם המחקר העצמאי שלהם, כמו שהכנס הזה בא לעשות. ואני אגיד יותר מזה, כל ארגון שהוא תחת האום, לא טוב לנו. ארגון הבריאות העולמי. אלה שלא מזמן אמרו שדובדבנים הולכים להיות סם ויהיה אסור למכור אותם? למשל, לא משנה, אני לא ניכנס עכשיו לפרטים, אבל בהחלט כל דבר שמגיע מהאום, אוקיי? רק לסבר את האוזן, האום, כמו עוד כמה ארגונים, גם בארצות הברית, זה ארגונים שבאים סליחה על המילה, מהנאצים. הם באים גם מלפני הנאצים, כן? הנאצים זה לא איזה, משהו חדש. לא. הנאצים פשוט יישמו אג'נדה קודמת להם, והיום זה ממשיך, אבל בדרכים הרבה יותר מתוחכמות. לא עם טנקים ומטוסים, אלא עם רעלים במים, במזון, במוזיקה. עדיין יש להם טנקים ומטוסים. ברור. פשוט עושים עבודת פרופגנדה יותר טובה. נכון, והערבים הם אויב מאוד טוב, יחסית. נכון. מבחינה אידיאולוגית. אם אתה כבר מעלה את זה... סליחה שאני ככה... לא, הכל בסדר. אני משתף, אני לא פרצו. מישהו עוד בעניין? לא. זה נכון. ולא סתם מפמפמים עכשיו את... איראן. כן. אתה מתפרץ, נאמבר 1 היום. ואני פשוט בא ככה, באמת, גם הזמן קצר, כי מה לעשות, גם יום שישי, שבת נכנסת, אוקיי? אבל באמת, לקחת את זה אליכם הביתה, לסלון, למחשב, ולחקור אג'נדה 21, או דברים כאלה, ותראו מה אתם מגלים על הדרך. ובאמת, ארגון האום, ארגון הבריאות העולמי, וכל הארגונים האלה באים על מנת לעזור ביצירה של ממשלה עולמית, שאגב כבר קיימת. הכריזו עליה בקופנהגן, כשהיה את ההתכנסות על ההתחממות הגלובלית, שאחרי זה קראו לה climate change. אוקיי? מגלובל וורמינג זה עבר ל-climate change. פאק, אם יש דבר שהוא בטוח זה שה-climate changing. כאילו, מה אתם מוכרים לנו בדיוק? אז כל השטויות האלה והרבה סיסמאות שגם תכלס אלעד הזכיר קודם, זה דברים שבאים בשביל לתפוס אותנו, למשוך אותנו, ובאמת יש בנו רצון, ובאמת יש התעוררות. רבק, תראו את הכנס הזה. ובטח יש עוד הרבה כנסים כאלה בארצות הברית, ובאירופה, ובאוסטרליה, בישראל. מה? אבל לא בישראל. עכשיו יש. עכשיו יש. מתחיל לגעת. אז... לפני שבועיים היה פיטר ג'וזף, האנשים מגניבים, באו. נכון, אני לא כל כך בעד זייטגייסט, אבל אני לא נכנס לזה. ספציפית הוא, היה 4 דוברים מישראל לפניו. נכון, שמעתי על זה. מעניין נכון. אותי רגע. השם של קאטי ימציאו לכנס הזה בתקשורת. אני לא חושב שיזכירו את זה, וזה גם לא כזה משנה. אנחנו צריכים להמשיך את שלנו בלי קשר לתקשורת. ממש ככה. חבורה של הזויים. תראו, מה שאני כאן אומר, אולי זה לא חדש, ואולי לחלק כן, אני לא יודע. עדיין בחודשים הקרובים, אגב, ובשנה הקרובה, התקשורת תזוז עוד יותר לכיווננו, לכיוון הקונספירציות. אין לה ברירה, אוקיי? אין לה ברירה. המידע נמצא כבר, וגם מי שבתקשורת או שולט על התקשורת יודע את זה. אז הם ימשיכו לשחק את המשחק בשביל רייטינג ולהביא אנשים, זה טבעי, ופשוט צריך לזכור את זה. לא להקשיב להם ולהתחיל את המחקר העצמאי. אתה יכול לשים את הסרטון? בבקשה. Training fleas requires a glass jar with a lid. The fleas are placed inside the jar
and the lid is then sealed. They are left undisturbed for 3 days. Then, when the jar is opened, the fleas will not jump out. In fact, the fleas will never jump higher than the level set by the lid. Their behaviour is now set for the rest of their lives. And, when these fleas reproduce, their offspring will automatically follow their example. קצר מאוד זה הסרטון, אבל זה אומר הרבה. יש את זה גם עם דגים מהאדם. יש את זה גם עם בני אדם בכדור הארץ. מה שמעניין, תנו לי עוד איזה 3 דקות ברשותכם, או פחות אפילו, שאנחנו בסך הכל לא צריכים לעשות הרבה, פשוט לקפוץ. צריך את הראשון, את הפשפש הראשון, שיקפוץ מעבר לגובה הזה, וזה כבר יסתדר באבולוציה של הפשפשים, ויבוא דור קופץ. קופץ יותר גבוה, קופץ למרחק, קופץ למים, קופץ מההר. אנחנו אנשים מדהימים, נועזים, עצמאיים, אמיצים. באמת, זה מה שאנחנו, עם כל הפחדים שלנו וכל החרטה שלנו. אנחנו כאלה. תסתכלו על כל שנות ההיסטוריה האנושית, וכמה שנגיד אפשר לספור ולמה שמאמינים שמספרים לנו. כן? וואו, מה עשינו פה עד היום? באמת, כולנו. מה קרה שניתן לכמה קבוצות הרבה יותר הזויות מאיתנו להכניס אותנו לצנצנת, ועוד לסגור את המכסה ולהשאיר אותו קצת סגור בשביל שאחרי זה לא נקפוץ. אז אני אומר, לא תודה, לא מתאים לי הצנצנת שלכם, באמת מדהים, תודה על ההשקעה, זכוכית מצוינת, אבל אני רוצה יותר מזה. ואני מבקש, למרות שיש כאן פער בישראל בין חילוניים ודתיים וכל מיני דברים כאלה, אני מבקש שתחקרו ותבדקו, כי זה מה זה חשוב. אני לא סתם מדגיש את זה ולא סתם ביקשתי עוד 2-3 דקות. זה מה זה חשוב. מנסים, רוצים, אותם חבר'ה שקנו לנו את הצנצנת, להפוך אותנו לחברה אזרחית. לשלול את הקיום היהודי, אוקיי? של מדינת ישראל. זה התוכנית, פחות או יותר, יש עוד הרבה בתוכנית הזאת, כן? זה חלק אחד. עכשיו אני אגיד יותר מזה. בשביל שממשלה עולמית, סדר עולמי, דת חדשה עולמית תקום, הם חייבים לשלול את מדינת ישראל כמדינה יהודית. הם רוצים שנהיה חברה אזרחית. תזכרו, מדינת ישראל הוקמה, וזה הדבר היחיד שקרה ככה, כן? אחרי בערך 2000 שנה של נבואה, שהעם הזה, העברי, יחזור לארצו. פאק, זה קרה. ויודעים את זה בעולם, שזה קרה, וזה מלחיץ אותם, כי אולי יש כאן גרעין אמת בתורה, שלא לומר הרבה גרעינים, ואני לא דתי, זה לא העניין. העניין הוא להבין את המשחק שמשחקים איתנו פה כמעט בכל אזור, בכל רמה. ככה עובדים עלינו בתוך הצנצנת, תראה, זה יופי, אבל יש לך מקום לקפוץ ליד כולם, וכולנו ביחד, ובאמת מדהים. אבל אני מבקש, כאילו, שפשוט תבדקו את מה שאמרתי עכשיו, ותבינו, אני מבקש שתבינו, אתם לא חייבים, שמישהו מנסה לשלול את הקיום היהודי של מדינת ישראל על מנת ליצור ממשלה עולמית דת עולמית כאן בירושלים. רוצים משקיפי פה? רוצים את ירושלים כבירת הדת החדשה העולמית, ואני אומר, לא מתאים. לא מתאים. אני לא רוצה שוטר סיני, או איראני, או לא יודע, או ראש עירייה, או פקח, מאוזבקיסטן, כן. אבל חשוב להבין, כי ברגע שיש דת עולמית, סדר עולמי, ממשלה עולמית, כולנו שווים, מגניב. וכולנו נקבל אולי אנרגיה חופשית, מים נקיים, מזון טוב, אבל באמת, מה שאמרתי גם בווידאו, נקבל מה זה קצת. כולנו שווים, אבל... לא, שווים הרבה, אבל פשוט, אנחנו באמת מדהימים, אבל רוצים לתת לנו משהו ממש קצת. ואני חוזר אותו למה שהתחלתי איתו, ישראל
אוקיי? יש לה מקום חשוב כאן כנראה, ועזבו אותנו, אומרים עלינו. מה, אני אתחיל לסתור אותם? ואומרים את זה שוב, גם בתקשורים בניו אייג', גם בקונספירציות, וגם כמובן בדתות. אז אם אני אלך רק על זה, ולא ינוח על זרי הדפנה שאנחנו העם הנבחר, לא על זה אני מדבר. ואני עוד פעם אומר, אני לא דתי. ובכל זאת, משהו כאן, ההורים שלנו והסבא וסבתא שלנו, ונרדפו ונרדפו ונרדפו, ובסוף באנו לכאן. זה לא היה תלוי בנו, אבל זה ההורים שלנו באו לכאן כי רדפו אותם והם ברחו, ואנחנו צריכים לשמור על הפנינה הזאת, על היהלום הזה. מגיע לנו, זה זכותנו, כפרטים וכנקרא לזה עם. ולא בהכרח העם דורש צדק חברתי, אלא פשוט עם שבנוי מפרטים, חושבים, עצמאיים, אמיצים, נועזים. פאק, אנחנו יכולים. פשוט צריך להתחיל להאמין שאנחנו יכולים. כל התכונות שנקבתי בהתחלה, הן אמיתיות, ויש עוד הרבה, נולדים ילדי אינדיגו וקריסטל, ילדים שמסוגלים לקרוא ככה עם כף היד, או לקחת ספר, סליחה, איך עושים את זה? לקחת ספר, לעשות איתו, ולדעת מה יש בספר, לשמוע אותו. ויש הרבה יכולות שאני יכול לספר עליהן, אבל נעזוב אותן, פשוט, זה אמיתי הדברים האלה, ופשוט להתחיל להאמין שאנחנו מסוגלים. סיימתי. כל עוד אין זה משנה